היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי, אני סימונה צ'רי, והיום אני הולכת לעשות ציפורניים לעצמי. איזה כיף שסוף סוף אפשר לעשות לג'ל וללכת לספר. נון ב', השיער שלי נראה שונה כי אני כבר הסתפרתי. מי שעוקב אחריי באינסטגרם יודע שגם אני לא עשיתי לעצמי ציפורניים במשך כל הסגר הזה, לא תזדהות איתכם. אז היום החלטתי להראות לכם את העיצוב שאני עושה לעצמי, בהשראת אחת הזמרות האהובות עליי, בילי אייליש, ועוד עם צבע שבחיים לא חשבתי שיהיה לי על ציפורניים. אז אם אתם רוצים לראות מה מסתתר מתחת לכפפות האלה, פשוט תמשיכו לצפות. איזה כיף זה להיות עם ציפורניים. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם עוד לא נרשמתם, אל תשכחו לעשות את זה עכשיו וללחוץ על הפעמון, כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. נתראה בסרטון הבא.